כאן קודקוד, לי בכל זאת חשוב להגיד לך רגע זה משהו, אנחנו עוברים ממבצע למבצע, יוצאים, נכנסים. לי בכל זאת חשוב רגע להזכיר לכם עד כמה זה כבוד עבורי לפקד עליכם, ועד כמה שזה לא מובן שאחרי חצי שנה הצקח הזה עם הגדודים הנהדרים שלו והמפקדת החטיבה המדהימה שלו ממשיך להילחם יום אחרי יום.